טוב לכתוב. כתבה ריקי וקן. אורי גדל, כבר סיים גן חובה. אורי כותב את המילה אהבה. זו המילה הראשונה שאורי למד לכתוב. זה יוצא לו קל וטוב. אהבה. אורי מצייר עננים מסביבה ומראה למי שבא. תראו, זו אהבה, כתבתי לבד. לכתוב זה קל וטוב. אהבה, זו מילה קלה כלילה. א', תמיד התחלה. ב', שנייה, התחלה. אורי מראה לכולם. אורי אומר שאתם יכולים גם. אהבה, זו מילה קלה כלילה. לכתוב זה קל וטוב.